אבל לא ניצחון משפטי ולא ניצחון קואליציוני. כי על פי המדגם, ואני מדגיש, על פי המדגם, אין לו ממשלה גם אתה. חכה, חכה. מה שיהיה בהמשך אני לא יודע, אבל אם אנחנו צמדים למדגם, ניצחון פוליטי, לא משפטי ולא קואליציוני. ניצחון פוליטי גדול מאוד עם 60. אבל מדברים על הניצחון של נתניהו, וזה נכון, תכף נדבר, על כישלון קולוסלי של כחול לבן ושל בני גנץ. הכל היה שם, הייתה החלטה שלהם ללכת לעוד בחירות, כי הם היו בטוחים שהם מנצחים ככה, שהם הולכים ומתחזקים, והם כשלו בכל הערכות שלהם, כשלו ביכולת שלהם לנהל קמפיין רציני, והגיעו למצב כזה שלא רק שהם לא מתחזקים,